טיול בגינה חכמה שבנינו בקיץ על בסיס של 80-20 עם מערכת השקיה מבוקרת שמזרימה אוכל על בסיס קבוע לגינה. אתם רואים איך הגינה נבנתה יפה, שבעצם גם בחורף היא נראית כל כך טוב ולא צריך להתעסק איתה בכלל. תראו איזה יופי השילובי צמחים. אתם רואים את ה-80%, איך הוא ירוק, שופע, מגוון בצבעים. פשוט נהדר, חגיגה לעיניים. גינה מושלמת. על בסיס של 80-20, גינה חכמה ומושלמת.